היי, בוקר טוב לכולם. אנחנו משפחת דניאלס מרמת גן. אני סיוון, זה עידן, וזה מיכאלי שלנו. את הבוקר שלנו אנחנו פותחים בדרך כלל בטיול בפארק עם מיכאל, ואז כל אחד מאיתנו הולך לדרכו. אני עובד בהייטק כדאטה אנליסט. כל יום אני נוסע לעבודה בסביבות השעה 9 בבוקר. ככה נראית הדרך שלי לעבודה. שיהיה יום טוב לכולם. אני מפקחת פדגוגית בגנים, וכרגע אני נמצאת בחופשת לידה. אז הלוס שלי קצת שונה מהרגיל. וכמו שאתם רואים, זאת ממש לא חופשה. הבילוי האהוב עלינו הוא לטייל. אני בעיקר אוהבת לטוס לחול, אבל אתם יודעים, לא תמיד מתאפשר. אז גם טיול בפארק הירקון זה סבבה. היום אנחנו גרים בדירה שכורה ברמת גן, משלמים עליה בסביבות 6,500 שקל, כולל חשבונות. וואו, לאן בורח הכסף? שאלה קשה. אני מרגישה שבקניות לבית, חיתולים, מטרנה, החדר סופר פארם, תינוק קטן שעולה המון כסף, אוכל בחוץ, אפשר להגיד הרבה אוכל בחוץ, בילויים וגם בגדים, כן צריך. לא מזמן נרשמנו לפרויקט מחיר למשתכן, ואחד החלומות שלנו הוא לרכוש דירה משלנו. שנינו הגענו ממשפחות שלא כל כך היו יכולות לעזור לנו מבחינה כלכלית. להפך, היו תקופות שדווקא אנחנו אלו שעזרו למשפחה. שלום, איפה פיסטוקי? עם יוקר המחיה, הסחירות הגבוהה והטיפול בתינוק קטן, אנחנו די לא מבינים איך אפשר לרכוש דירה כאן בארץ. רצינו להצטרף לפרויקט כדי ללמוד איך להתנהל יותר נכון פיננסית ולקבל סיוע. ולהראות למשפחות אחרות שמגיעות מאותו רקע שאפשר להסתדר גם בלי תמיכה כלכלית מההורים. אנחנו היינו משפחת דניאלס. ביי!